הטבלה מאוד מעניינת ומאוד משמעותית, כי נצטרך להיות מתמטיקאי לראות את זה. דבר ראשון, מופיע פה רפורמי, כן, מי הוא רפורמי, ודרך אגב ברור שמערב רב, אלה ששולטים לצערנו בהשפעת השמאל, רואים, ליברמן, ליפיד, מרץ, אחרים, כן, עדיין, שרוצים דברים נגד התורה, וזה מה ש... ממש רואים בהגבלה שואה, זה שהגבלה זה לא מקרה, אבל זה מאוד משמעותי. רפורמה הולכת ביחד עם שואה, זה מה שהגרמניה, ולצענו לעצמה, זה התאומה שלהם, תנאים. תנאים נגד התורה, נדע כל האיסורים החמורים ביותר, לצערים הם עתירים הרפורמים. וזה עם השמאל, וזה הערב רב. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, השיב נקם לצרי, לאלה ש... צריך למשמש מסליעה אלה שגורים לי לסנות אותי השלם, יהיה זה שישלם המשיח. פשוט לא יומה, זאת אומרת, אבל מאוד מהותית, מינימלי בתורה, כפי שאמרנו, זה נכון, הגישה של רפורמי עם שואה, עם ערב, הגישה הכי טובה עם השמאל. וכפי שאמרנו, שהמציאות הזאת היא הוכחה ברורה לתורה שהייתה בלופן של הבריאה, זה ידוע. ובאמת התוכנה הזאת, לעשות את הדוקטורט, הם דורשו בעצמו חזר בתשובה שראו את התופעה הזאת עם פרופסורית, מדברים משמעותיים, ברורים, כן, שהרפורמים מסכנים את הקיום של עם ישראל, השואה בגרמניה, והם שם את פרס גם, כן, פרס גם הופיע פה, והם מחכים מאוד לעשות שואה לישראל, אבל זה מה שאומרים עכשיו, מה הם אומרים על הפרסים, אומרים כן, לא, הם אהבו מאוד את הנאצים, לכן הפכו את פרס לאיראן, למשל, הארי, איזה הארי. אבל מה הם אומרים? אומרים שאם אמריקה תהיה משהו, ישראל תושמע תוך חצי שעה. זה בדיוק השעה, זה מה שזה דרך אגב שידוע. מה שאומר גם לוין הדברים שרמזו כבר גדולים אז, למלחמה חס ושלום, שלא תיקח הרבה זמן, מסכנת את ישראל. כן, הדרך חשובה לעשות תשובה, והרפורמים האלה שמסכנים, מבין ממצב כזה שחס ושלום, יש שואה והם המציאות של שואה מאוד לא רחוקה. כן, כאן טבלה חשובה ואקטואלית, וזה התורה, התורה היא תורת אמת, היא הבלוטרית של הבריאה, והרבה דברים שראינו בתורה התקיימו, מקווה שחס ושלום לא תקיים השואה, כל זאת, תעשו תשובה לפני זה. כל דבר מעניינת, משמעותית, חשובה ביותר, בימים אלה.